אני ידעתי שכבר אין לי בית. אבא במחנה ריכוז ורנה. אמא בלימוש באיזשהו מקום, ואנחנו בבית ילדים. שתי אחיות ואני. אז האוזה ארגנה קבוצות לבריחה לשוויץ. גברת סלון הייתה אחראית שאנחנו נעבור את גבול שוויץ. אבל כל המסע לא התרחש איך שחשבנו. אנחנו היינו צריכים לבד לנסוע. הילדה הגדולה בת 18, שהייתה עם מרגלית הקטנה, לא רצתה לקחת פיקוד, אז אני אמרתי שאני יכולה. אז הייתי בת 13, ולקחתי את הפיקוד של 15 ילדים. ואמרתי לילדים, כדי שהם ישמעו לי, שמי שלא בא איתי, הוא מת. בדרך, במסעית, שוטרים צרפתים תפסו אותנו. לקחו אותנו לבקתה של צלב האדום, ושם גיליתי שתי מסעיות עם צלב קרס. זאת אומרת, מסוכן. סגרו אותנו במפתח, והשוטרים הם הלכו. עכשיו אני חיפשתי איפה לברוח. היה חלון קטן בשירותים. לקחתי את הקבוצה וקפצנו מהחלון. לקחו אותנו במסעית עד איזה מקום. בא המבריח והוא מסביר שיש בור, מעל הבור הולך המשמרת של הגרמנים. ואנחנו צריכים להסתתר ולחכות עד שהגרמנים יעברו. מהבור יש 5 קילומטר בשלושת רבעי שעה לגבול. ראינו אותם שהם הלכו, התחלנו לרוץ. עברנו את השטח המפורז, זרקנו את הילדים מעבר לגדר, פתאום מרגלית הקטנה איננה. כולם ראו אותה בשטח המפורז. אני רצתי בחזרה, לקחתי את הילדה, הגרמנים התחילו לירות עליי. אני הצלחתי לעבור שוב את הגבול עם הילדה והתעלפתי. הצרפתים רצו לתת לי את הלג'יון דונר שסירבתי לקחת, כי הצרפתים הם החיים שלקחו את ההורים שלי. הנשמה של אמא יצאה באושוויץ, ואבא עשה את הצעדים האחרונים במיידנק. אבל ההורים שלי לא מתו. הדם שלהם זורם בתוך הורידים שלי, של אריקה, של יונה. ואנחנו הקמנו משפחות, יש לנו ילדים, נכדים, מדברים עליהם, הם לא מתו.